תודה רבה למשתתפי התוכנית, תודה לרועי שוחט על ההפקה, תודה להדס אדלר על הוצאת התוכנית לפועל. אם גם אתם ספקים, בעלי מקצוע, אדריכלים ומעצבי פנים, אתם מוזמנים להשתתף איתנו בתוכנית, לקדם את העסק שלכם ולייצר לכם חשיפה. אתם מוזמנים ליצור קשר עם הדס אדלר בטלפון 052-44-44-468. וכאן צביה וילצ'יק, שמחה מאוד שצפיתם בנו, מאחלת לכולכם המשך ערב נפלא, וניפגש בתוכנית הבאה. תודה ולהתראות.